מה שהתחיל ככה מתחיל להתחמם. סקסית. כאילו, ממש נדלק עליה מההתחלה. כאילו, ברמות של ראה אותה, אמר, וואי, איך יפה פה. בשני. תמתין, עוד שבועיים תהיה בחוץ. היית, לא יודעת מה תעשה אם בא לך, אבל תשמע על הכבוד שלי וגם על הכבוד של הגרוש שלה, של צחי. הגיע הזמן. את המשימה הזאת אתם תבצעו עם בני זוג חדשים. וואי. למשימת החלפת הזוגות. בא לי לפוצץ ממשלה. מי? מי? את הבת זוג שלך, את מי? צריך לעשות חילופי זוגות. לעתים קרובות יותר. עד סוף העולם, אתם לא יודעים מה מחכה לכם. שני, אחרי החדשות, בערוץ 10.